שלום. עדה הלכה לכמה דקות, אז החלטתי לנצל את הזמן ולהפתיע אותה. אני הכנתי לה פסטה. עדה, הבאתי לך פסטה שיעוף לך הפוני. חנה, העוף והפוני כבר היה לנו. אומרים, הפסטה לפנים. מה זה לפנים? מה זה? היא כל כך טובה עד שהיא מתנגשת לפנים. אז אני למדתי ביטוי חדש. טוב, את רוצה לסיים? כן. נתראה בפעם הבאה. אריבדרצ'י.